שלום לכם, ברוכים הבאים, סוגרים שבוע, עוד פעם שבוע עבר, ויש הרבה אירועים משמעותיים שכדאי לדבר איתם. שלום יהורם. שלום וברכה, נעים לי מאוד לפגוש אותך בבוקר. אני שמח עוד יותר לפגוש אותך, אבל לפני שמתחילים, אני חייב התנצלות בפניך, בפני הצופים. שבוע שעבר התעיתי את כולם, שאמרתי שהמצווה של ייראה ובא להימצא, בא להיראה ובא להימצא, זה לא קורה בבית החולים, כי שם בית החולים הוא מקום ציבורי, ולכן, אם השכן שלך ושוכב לידך במיטה אוכל סנדוויץ', אתה לא, אף אחד לא גורם לך את המצווה, זה לא הבית שלך, זה לא הרשות שלך, ולכן הלכתית, אין עם זה שום בעיה. אני אמרתי שכן יש בעיה, אתה צדקת. אתה מתנצל? אני מתנצל מעומק ליבי. טעיתי. אני לא סולח. אז אני אעבוד על זה. אני אשלח הפרחים. ועכשיו, מה עבר עליך השבוע? עברו הרבה מאוד דברים. תן לי משהו קטן, קטנטן. לא, אבל אני אגיד, זה לא בדיוק השבוע, זה בדיוק הרעיון. אוקיי. כשהתחילה המגפה הארורה הזאת, הייתי חלק ממשלחת שנסעה לראש הממשלה כדי לדבר איתו על האומנים. אני זוכר את זה. אתה זוכר? ראיתי תמונה שלך עם ראש הממשלה. טוב. אז נסעתי לשם לדבר אליו, אל שר האוצר, אל שר התרבות, שר הבריאות, ודיברנו ושטחנו את בקשתנו, אתה יודע, זעקנו זעקה גדולה. והייתה איזושהי תחושה טובה אז, כי זה היה בהתחלה, אתה מבין, הקורונה הזאת עוד לא השתוללה עם מוטציות חדשות כל הזמן. כל יום מוטציה חדשה. והייתה תחושה שאנחנו יוצאים משם, אנחנו הולכים להופיע בפארקים, אתה יודע, במקומות רחבים, זה היה תענוג, יצאנו משם, ואמרנו... הצלחנו, הצלחנו. הצלחנו. בינתיים הקורונה הזאת התחילה לתעתע בכולנו, ואיזה מין מוטציות זזות מאחר להתם וסיפור שלם, ולאורך הזמן הלכו עוד משלחות, לבקש, לדבר על העם הזה, של האומנות, של התיאטרון, של הבידור הקל, של המוזיקה, של הריקוד, לדבר. וזה הקהל המנומס ביותר שיש. בשקט, אבל בזעקה, זעקה גדולה. ועוד משלחות, כל הזמן עשו לשם רק כדי להזכיר שאנחנו קיימים. וזה הציבור שהבין היטב שיש בעיה, זאת אומרת, זאת המוטציה, זאת המחלה שבגללה הסיפור הזה קורה. ויש עוד מרכיב אחד, והמרכיב הוא קהל. לאחרים אין את הסיפור המרכיב הזה שבלעדיו אין הופעות. אנחנו מסתפקים עכשיו רק בזומים, שאנחנו לא שומעים מחיאות כפיים, ולא שומעים צחוקים, ולא שומעים שום דבר, אבל הקהל מבין את זה, הקהל שלנו, של האומנים, מבין את זה, ולכן הוא לא כל כך דוחק, הוא קהל מנומס, הוא צריך את הקהל שיבוא, ועד שיבוא הקהל הזה, שלא יפחד להגיע, זה ייקח זמן. לא מזמן, השבוע או בשבוע שעבר, הלך עוד מישהו, קוראים לו אביב גפן. הלך אל ראש הממשלה, שוב פעם, לזעוק את זעקתנו של כולנו. הוא הלך בשם כולנו. הלך גם לבקש פיצוי על כך שאנחנו כבר לא עובדים... שנה. שנה. שנה, אנחנו לא עובדים. כאלה שטעמם אימם, הייתי אומר, מאוד מאוד לא אהבו את הליכתו לשם. ויש להם את הסיבות שלהם, למה הם לא אהבו אותו, ולמה באף משלחת מן המשלחות הקודמות אף אחד לא הלך. אתה מבין? להם יש את הסיבות שלהם. אני, הוא הלך בשמי, הוא הלך לזעוק בשמי, וחשתי צורך במעמד הזה שאני עכשיו כאן, שזה כלי תקשורת, להגיד לו, תודה. תודה לך אביב, דיברת בשמי, ואני מאוד מודה לך. יפה. לא יודעת לב זה הולך. עכשיו אני מבין. יפה מאוד. אז אני רוצה להגיד לך, לי יש משהו הרבה יותר קטן שעבר השבוע, ממש לא כזה גרדיוזי כמו כל האומנים. משהו אישי. אבי חגג השבוע 90. ממש 90. ואני מספר את זה גם כי זה נפלא, כי בכל זאת הוא בריא ושלם, והוא בן 90, וזו שמחה גדולה. הבטחתי לעצמי שכל עשור, לפחות עשור, אנחנו תמיד נחגוג את העשורים האלה של המשפחה שלנו. אני זוכר את העשור בגיל 70 שהוא היה, ואיך שמחנו, והיה אירוע מאוד מלבב. בגיל 80 היה גם אירוע גדול שעשינו לו, ותכננתי גם כזה אירוע בגיל 90, אבל כמובן ששום דבר לא היה, חוץ מ...
זומים ואהבה וחיבוקים מרחוק, ואולי איזה שי שנשלח אליו הביתה. אני ילד שנולד לאבא, שנולדתי הוא היה כמעט בגיל 40, וכשהייתי בבית ספר, אז ההורים של החברים שלי היו הורים צעירים כאלה, ואבי כבר היה, שאני כבר הייתי בגיל 15, כבר היה יותר בוגר, ותמיד חששתי, שמעתי גם סיפורים שלך, שאביך נפרד ממך, שהיית בגיל 19, נכון? ותמיד, תמיד, הפחד הזה שאבא תמיד יהיה איתך. גם כשאתה גדול ואדם כבר בוגר מילדים, אתה רוצה שאבא ואימא, שאבא יישאר איתך תמיד. ותמיד כל עשור זה בעיניי היה עוד תודה, שיהיה עוד עשור ועוד עשור, ותמיד יהיה ככה מוצלח. והפעם לא יכולתי לברך על כך, ואני שמח שהוא הגיע לגיל הזה, אבל בצד שאני עצוב שהפעם, זה כמו איזה מין איזה... אדם שיש לו איזה מין מזל כזה, שאומר, אני יודע שאני בא ביום הזה ואני מברך, ואני מרוויח עוד 10 שנים. ואיכשהו את ההבטחה שלי, שתמיד הבטחתי לעצמי, לא האמנתי שלא אצליח לקיים, וזה פחד כזה. כאילו, אתה אומר, אני אברך אותו בגיל 70 שהגיע לגיל 80, וזה קורה. בגיל 80, עד 90, וזה קרה. לא, לא, הוא הולך עד 120. אני יודע, אני דיברתי עם הממונים, ודיברתי עם כל מי שצריך לדבר, וזה יהיה עד 120. אם אתה אומר, אני רגוע. תנוח דעתך, תנוח דעתך. דובי זלצר חגג שבוע גם 90, בחיי, אני קראתי. לא, לא, אתה צוחק? אני צוחק, אני אגיד לך גם למה. למה? אני צוחק מן הטעם שאני פה תורח בכל מיני דברים, בכל מיני מאמרים שיכתבו עליו וכו'. ואני ידעת שהוא בן 90. עכשיו, מה שקורה הוא שכולם מצלצלים אליי, גם בעיתונים, בכל המקומות מצלצלים, ואומרים, אנחנו מסתכלים בגוגל, הוא בן 89. אז ביררתי איתו, תקשיב, זה סיפור. ביררתי איתו, אז הוא אומר, תקשיב, שעליתי ארצה, רשמו לי בטעות שנה אחת פחות. עכשיו... מזל. כל השנים, מה אני אגיד, אני לא רוצה, נתנו לי מתנה, נתנו לי מתנה שנה, אז תשאירו את זה ככה. כשהגעתי לגיל עגול שכזה, זאת האמת, אני בן 90, דובי זלצר. מזל טוב. מזל טוב מכל הלב. הנה, אבא שלי חוגג עם דובי זלצר, זה גם משהו. יאללה, בוא נתחיל, מה התחיל השבוע? בדברים היותר עמוקים. אבל זה דברים יותר מעניינים. אתה צודק, דובי זלצר ואבא שלי, אבל בוא נלך לדברים שקרו השבוע באמת. הנה הקטע הראשון, בבקשה. כך נראתה השבוע הפרה בוטה של הנחיות הקורונה, חתונה של חרדים באחת החסידויות בעיר בני ברק. והנה עוד תיעוד של מסיבת ריקודים באזור המרכז, צעירים חילונים מצפצפים על החוק. התחלואה עדיין בשיאה, בתי החולים בתפוסה מלאה, ואין זה מונע את הרבים להפר את החוק ולסכן חיים. רשויות האכיפה מתקשות לאכוף את הסגר, בין השאר בגלל חלק מההנהגה של הציבור החרדי שמתעלמים מההנחיות, ובשל שיקולים לא ענייניים של פוליטיקאים שלא מאפשרים אכיפה עניינית. אנחנו, עיריית תל אביב, בעוד 10 ימים הולכים לפתוח את מתקני התרבות מפני שיהיה לנו כבר קהל גדול של אנשים שיש להם גרין קארד. אני הולך לעשות את זה, ואני אומר לך שמשרד הבריאות לא יוכל להגיד לא. חולדאי פועל כנראה משיקולים פוליטיים. הרבנים הסוררים שמאפשרים חתונות המוניות פועלים מתוך רצון לשמור על אורח חיים של שגרה קהילתית. דבר המעורר תרעומת, אפילו בקרב הציבור החרדי. בבקשה. אנשים נשברים. היו פה כל כך הרבה דברים, שאני לא יודע מאיפה להתחיל. בוא נתחיל מזה שאנשים אומרים, חבר'ה, כן, אנחנו עושים מה בא לנו, לומדים תורה, פותחים תיאטרון, נגמר הסיפור. אין כוח לחכות. תשמע, אני גדלתי בבית שקדושת החיים היא הדבר העליון שבו. עליון, ואפילו, אתה יודע, יש את סיפור עניין פיקוח הנפש. פיקוח הנפש דוחה שבת אפילו. ספק. זאת, זאת לא קדושת פיקוח, החיים. ספק בכיפור, פיקוח. אם מישהו זה יכול להזיק לו, שהוא יאכל, אז מרשים לו, מתירים לו, שלא יאכל. שיאכל. מתירים לו שאפילו יאכל. שלא יצום. שאפילו יאכל, שלא יצום. וכשיש סולם ערכים שכזה, שהחיים מעל הכל, קשה לי להבין איך משבשים בכורח, ועושים מין סולם ערכים אחר, שלימוד התורה הוא מסתבר, לפי זה, הוא מעל לערך החיים. דרך אגב, אם אנחנו מדברים על לימוד התורה, אז בסדר לימוד התורה, אבל למה חתונות שצריך שם לקפוץ שם, לקפץ? אני יודע, יש מצווה, חתן וקלה, לשמח. זאת מצווה, לשמח חתן וקלה, שהיא עולה על מצוות החיים?
עכשיו עניין לימוד התורה. שוב פעם, אני אומר, זה שיבוש של כל סולם הערכים שעליו כולנו גדלנו. יש איזה מין ערך עליון יש לך בנכד שלומד תורה וגורם בכך לשלוח את סבא שלו, את סבתא שלו לבית העלמין? איזה מין ערך עליון זה בלימוד התורה? איך העמידו פתאום משהו שהוא מעל לערך החיים? כי מה שקורה הוא פה, לימוד תורה הוא מעל, לדעתה, לימוד תורה הוא מעל החיים, אז הם ילמדו תורה, ואז לא יהיו חיים. ומי ילמד תורה אז, כשלא יהיו כבר חיים? כי הם דאגו לזה, עם זה שהם מדביקים אחד את השני, שלא לדבר בכלל, אני לא רוצה אפילו להגיע אל אותה סירה שנקבים בחור. מילא, אתם תעשו מה שאתם רוצים, אבל הילד הזה שהדביק את סבו, שהדביק את האחות, שהדביק את האימא של האחות, שאני במקרה עובר שם לעשות זריקה, אני גם כן נפגע מזה. באיזו זכות? באיזו זכות? אני לא מסוגל להבין. זה הנושא הזה. נושא חולדאי שפותח את האירועים. חולדאי זה... לא, הוא גם... זה התייחס למה שראינו עכשיו. חולדאי זה סיפור אחר, תשמע. רעיונות באלף. רעיונות באלף היו פעם רעיונות מאוד מאוד מכובדים. מה זאת אומרת? המרעיין היה יושב על תחקיר. תחקיר, היה יושב לילה שלם על תחקיר, לומד מי האיש, מה ההיסטוריה של האיש, מה מגמותיו, מה רצונותיו, מה האידיאולוגיה שלו. היום הוא לא לומד כלום. הוא צריך דבר אחד, כותרת. כותרת. תן לנו כותרת. ככה, אתה שומע אותם. בסדר, תן לנו כותרת. מהצד השני, זה המרואיין. גם המרואיין, שהיה מכין את עצמו, לילה שלם, היה לוקח אנשים, קוצ'רים כאלה, שהיו אומרים, תשאל, הוא עונה, הם שואלים. בוא נתאמן, בוא נתאמן. הם שואלים, הוא עונה, הם שואלים, הוא עונה. מה פתאום? הוא חושב, תגיד את זה. עכשיו הוא בא, אני פותח. מה אתה פותח? מי תפתח? למה תפתח? כותרת. יש כותרת. תקשיב איך מראיינים היום. בסדר, תן לנו כותרת. תן לנו כותרת. ואז מה שאתה קורא, אני שמעתי את הרעיון הזה. כן. שמעתי את הרעיון הזה עם פתיחת כל מוסדות התרבות. נו. וכל החדשות שאחרי זה, זה עם זה פתחו. עד כדי כך. עם זה פתחו. אז בסדר, אז אני מבין שהוא רצה כותרת, אז הוא קיבל כותרת. יפתחו את מוסדות התרבות? מה פתאום? כותרת. זה הסיפור. יש כותרת. אוקיי. אז רגע, שנייה, אני רוצה להגיד משהו על זה. שמעתי את גילי אלמגור אומרת, אין תרבות אז נמות. שחיים בלי תרבות אין טעם בחיים האלה. קודם כל, אין ספק שמו שאמרת, ערך החיים מעל הכל, כמו שאמרת, ספק פיקוח נפש, כמו זוכה שבת וכיפור, ספק, אתה רואה מישהו נופל על הכביש, אתה גם לא יודע אם הוא עוד בכלל צריך עזרה, אולי הוא בכלל סתם חתך את האצבע ואת הציפורן, אבל אתה, אם אתה בפניקה שהוא הולך למות, בוודאי שצריך להזמין אמבולנס ולנסוע איתו לבית החולים, כי זה ספק פיקוח נפש. אז קודם כל אתה צודק בדבר הזה, והערך העליון מעל הכל. אבל באג'נדה של אנשים האלה, כמו שגילה אומרת, אולי בצדק, שאני בא מתוך עולם הזה, שבתוך עולם שאין בו תרבות, שאין בו, אין תיאטרון בו, אין טעם בחיים האלה. אומנם אתה תאכל, תשתה, תהיה בריא, אבל אתה תחיה כמו, מבחינתה, כמו סוס. מה, איפה העומק של החיים שלך? בעוד אומרים מהצד השני, שוב, צריך להקשיב לחוק. יש חוק, ועם ישראל הוא כעם אחד, וזה חשוב. אם העם החליט ששובתים, אז שובתים, כי זה, אתה הולך עם כלל ישראל, וספק פיקוח נפש, אבל עדיין, בראש שלהם, שאומרים שאנחנו לא נותנים תורה, בכלל רוחנית, זה איזה טעם בחיים האלה. זה כמו איזה כיפת ברזל רוחנית ששומרת עלינו. זה אמונה שהעולם הרוחני של התורה שומר על הבן אדם. שוב, זה נכון, אבל כמובן שאם אתה... זאת אומרת, עדיף שכל המאות האלפים האלה שלומדים במוסדות האלה, עדיף שהם לא יהיו? אז אני שואל, מה עדיף? שיחיו? לא, אז אני אומר... אם יש סכנה, כבר אמרנו את זה, ספק כן. פיקוח נפש, אין טעם בזה. אני לא בא להצדיק את זה. וגם אני אומר שוב פעם, שאני יכול להוכיח דרך התורה, מה זה אני אוכיח? ככה למדתי, שכלל ישראל, עם ישראל, אחדותו, החלטתו, שווים יותר מהתורה, אפילו יותר מהתורה הקדושה. כי עם ישראל, ככלל, אתה יודע, כשהעם חטא, שברו את התורה. היה אפשר לשבור את התורה, כמו שרבנו שבר את התורה בגלל העגל, כדי לא להראות לעם. העם חשוב מעל הכל. לכן אם העם החליט איקס, ודאי שזה חשוב. כי העם החליט לשבות. העם החליט לעשות סגר. אתה מנקב חור. חור בסירה הזאת שכולנו שם. באיזו זכות.
תעשה מה שאתה רוצה, אם זה לא על סירה שבה גם אני נמצא. זה הכל. ויש עוד דבר אחד שהצבן אותי, שאתה לא מאמין. תגיד. אז אני אגיד לך. ראש ממשלת ישראל, בכוונה אני לא קורא לו, בכוונה אני לא קורא לו ביבי מיבי, ראש ממשלת ישראל, זה תוארו. הוא מצלצל לדבר עם הרב כדי לשכנע אותו בצדקת הדרך הזאת שעכשיו צריך הרב קניבסקי, לא נגיד, שר התורה, הוא התקשר לשר התורה, הרב קניבסקי. והוא לא מדבר עם שר התורה, הוא מדבר עם הנכד שלו. אתה מבין? עם הנכד. ומנסה לשכנע אותו. את הנכד. מנסה לשכנע את הנכד. והנכד עונה לו שהוא שמע. הוא הקשיב. הוא הקשיב. ושיענו לו. אנחנו נחזור אליך. זאת אומרת, don't call us, we will call you. זה, אתה יודע למי אומרים? זה כמו אודישן. למישהו שבא לחפש עבודה, ולא יודעים איך לחפף אותו, כי לא נעים. אומרים לו, אז עד כאן אנחנו נקרא לך. אנחנו לא נתקשר אליך. אמרו לי זה בכמה אודישן. אנחנו נתקשר אליך. אתה שרת מאוד נחמד, אנחנו כבר נדבר איתך. מלך שמוכן על כבודו, כבודו איננו מחול. איננו מחול. משום שמלך, מלך, זה לא מלך עם כתר. מלך זה האיש שהשלטון בידיו, והוא מייצג אותי בתור השלטון, בתור ההיררכיה הגבוהה ביותר במערכת השלטון, הוא מייצג אותי. כשהוא אמר לו, נרדיע לך, זה הוא אמר גם לי, נרדיע לך. למה זה חשוב? כי זה לא עניין של כתר, זה עניין של האיש שהופקד בידיו השלטון על עם ישראל. מפני שאם כולם ידברו איתו, כמו שהוא אמר לו, don't call us, we'll call you, איש את רעהו חיים יבלעו. אני יודע שזה חיים בלעו. זה יהיה ג'ונגל. צריך שלטון מרכזי. אתה מבין? צריך שלטון שעושה סדר בג'ונגל הזה של, של, של המון אנשים. ברגע שאתה מתייחס אליו כך, אחרים יתייחסו אליו כך, זה בלגן. זאת אנרכיה. זה מה שקורה כשפונים אל ראש ממשלת ישראל ואומרים לו, אל תקרא, אנחנו נודיע לך אחר כך. זה, קוראים לזה, אתה יודע איך קוראים לזה? אתה יודע? לא, לא יודע, תגיד. ביזיון. ביזיון. זהו. אתה, אבל מדבר עם הנכד, לא עם הרב עצמו. מה שאני רוצה לומר לך, בתור אחד שמכיר קצת את החצרות ואת הדברים של הרבנים. תן לי להגיד לך משהו בעניין הזה. אני לא רוצה לחתום מדבריי, בסדר? טוב. אני רק משער. כשהנכד, יש אפשר לשאול, כבוד הרב, זאת אומרת, הוא לוחש לו באוזן, והוא אומר לו, כבוד הרב, תגיד לי, שלא ילמדו בכלל, ויהיה חטא על פני, ויהיה חטא על פני הארץ, או שהם ילמדו ויביא כבוד לתורה. אז הרבי יענה לו, כבוד לתורה. לזה קוראים סקר. אתה מכיר איך עושים סקרים? איך שואלים את השאלה? שואלים את השאלות, כן? זה, אתה רוצה את זה שיהיה מלחמה, או אתה רוצה את זה שיהיה שלום? לא, בוודאי שאני רוצה את ההוא. אבל לא זה רוצה מלחמה, ולא זה רוצה מלחמה, אבל יודעים איך לכוון את זה. זה מה שקורה פה. אם אתה שואל אותי, לפי דעתי, מתמונות שראיתי. לא הייתי שם. ואני חושב שאף פעם לא שמעתי אותו מדבר. וזה מאוד חשוב לי, כאיש, לשמוע מה הוא אומר. שר התורה הזה, שר הרב קניבסקי, שבעיני הגדולים הוא גדול הדור, אבל כל פעם אנחנו מדברים עם האנשים שלידו, עם אלה שהם לא, שהם, אתה יודע, שהם עובדים שם, לא עובדים, הם כאילו מקבלים את האנשים. שנותנים לו שאלה של שאלה מכוונת של סקר. אני צריך לסמוך על מישהו שדיבר עמו, אז אני לא יודע מה בדיוק הוא אמר. ויכול להיות שהוא אמר משהו שאומר כן לעצור, ללמוד בבית, אולי ללמוד אחד עם השני, אולי ללמוד לבד, עוד כמה אופציות של לימוד תורה, לאו דווקא בחבורות של 2000. אפשר לפתור את זה קצת אחרת. אני לא חושב ש... טוב. מה, תגיד. שזה היה משפט ארוך מאוד מה שאמרת, שאני לא חושב שזה ניתן. שזה ניתן. שזה ניתן לענות כל כך ארוך. אז משהו שאני אשמע ממנו. אם אני לא טועה, אבל אנחנו מרחיקים לכם. תגיד, נו. שיורידו בעריכה. אם להגיד ברכה והצלחה זה בוע. בוע, הוא אומר בוע. אני הייתי שם, הוא אמר לי בוע. אתה מבין? כי זה ארוך, ברכה והצלחה. אז כאילו אתה אומר צריך להיות... אז משהו מאוד קצר. קשה מאוד פה לקבל איזושהי תשובה מנוסחת ארוכה בתור מונולוג ארוך. אז בינתיים מה עושים, יורם, מה נעשה? נדבר עם הנכד, עם ינקי. אנחנו צריכים להתקשר ליינקי. לא, אין מה לדבר איתו. אין מה לדבר איתו כרגע. טוב, בואו נצא לפרסמות, ואחרי זה נמשיך הלאה. פרסמות ומיד חוזרים.
שחזרתם אלינו, אנחנו ממשיכים עם אירועי השבוע. קראו עוד דברים חוץ מרב קניבסקי ויאנקי וחולדאי. בואו נעבור לדבר הבא, בואו נראה, בבקשה. We recognize Jerusalem as the capital of Israel and recognized Israeli sovereignty over the Golan Heights. As a result of our bold diplomacy and principled realism, we achieved a series of historic peace deals in the Middle East. Nobody believed it could happen. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. Preserve, protect, and defend. Preserve, protect, and defend. The Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. Thank President. זה קרה. זהו, יש נשיא חדש לארצות הברית, ומה שטראמפ אומר, בתוך כל הנאום פרידה שלו, הוא מזכיר פעמיים את, ארבע פעמים את ישראל. זאת אומרת, כל הרבה הישגים של טראמפ, זה אנחנו. והוא הזכיר כמובן את, את השגרות בירושלים. זה בנאום הגול... שלו. בנאום שלו. זאת אומרת, אנחנו חלק מאוד ערי מההצלחות של טראמפ. כן, אבל זה לא מה שאמר, זה לא מה שאמר ביידן. לא, ביידן, אני מדבר על טראמפ, אני מדבר על... אנחנו מדברים על הפרידה שלו. אני מדבר על הפרידה של הקודם. מי שמשך תשומת ליבי יותר, אפילו... זה קלינטון. לא, זה גם לא קלינטון. מישהו שם ישן דרך אגב, אובמה. קלינטון. לא, אובמה. אובמה לא שם? ככה אמרו שאובמה... הייתי את קלינטון נרדם, אבל יכול להיות שגם אובמה נרדם. הוא לא נרדם, הוא חשב עמוקות. כן. על מה שקורה, זה פנס וקמלה האריס. הם המשיכו, הם לא קטעו את מה, את מה שטראמפ קטע. אם שמת לב, הכל נגמר, הטק הזה, וכולם נסעו לכל המקומות, ואז יורדים ארבעה, יורדים שני הסגנים, יורד הסגן ורעייתו, יורדת הסגנית ובעלה, והם יורדים והם עושים את הטקס שאמורים היו לעשות הנשיאים. זה קטע מהמם ביופיו, ועדות לאופי האמריקאי, שהיו דברים איומים במה שקרה כאן, אבל אנחנו נמשיך את המסורת הדמוקרטית האמריקאית. כן. זה היה רגע מאוד מאוד מרגש. אף אחד לא שם לב, כי זה היה כבר בסופו של הטקס, לפי דעתי, בכל התחנות שלנו כבר עברו לפרשנויות. זה חשוב. אוקיי, לפרשנויות. כולם אמרו. אבל אנחנו צריכים, אני רוצה... רגע, אני אומר לך, ביחס אליו, פשוט, זה באמת פשוט נורא. כיהודי ישראלי, אני אוהב את האיש הזה אהבת נפש. אם הייתי אמריקאי, אמריקאי, לא יהודי אמריקאי, אני לא יודע, הוא שנוי במחלוקת, בצד הדברים הנפלאים שהוא עשה לאמריקאי. בסופו של דבר, הוא נשיא אמריקאי, הוא לא נשיא ישראלי. עם כל הטוב התבלבלנו קצת. עם כל הטוב שהוא הרעיף על חיינו כאן בארץ, שעשה דברים שלא עשה אף נשיא בשום קדנציה. לעולם. אם הייתי אמריקאי, לא יהודי ישראלי, אמריקאי, אני לא יודע אם הייתי בוחר בו, אין לי מושג. האיש הוא שנוי במחלוקת. במה ששייך לארץ ישראל וכיהודי ישראלי, תשמע, אם הוא יעשה עלייה, זה היחיד שיכול לאיים על מעמדו של ביבי. נכון. אני אשתגל לך שאני חושב בדיוק כמוך יותר מזה. אני אומר בפירוש, אם הייתי אמריקאי, לא יהודי ישראלי, ברור שהייתי בוחר בביידן או במישהו אחר, לא בו, כי הוא איש... קצת מטורף, הוא קצת משוגע, הוא לא צפוי, ואני לא, הייתי מאוד נבהל מאישיות כזו. אבל בגלל שאני לא כזה, ואני יהודי ישראלי וחי פה, אני ממש רוצה להודות לו, וזו הזדמנות לו להיפרד ממנו, אם זה היה, אם אי פעם הוא ישמע אותי, שבעיניי הוא היה הנשיא הנפלא ביותר עבורנו, בעיניי הוא היה ציוני, הוא עשה דברים שלא חלמנו שיקרו. אני לא חושב שיהיה פעם נשיא כזה, אני חושב שההפך, אנחנו עכשיו באיזה סוג של רגרסיה, בכל הדברים היפים שהוא עשה, ואנחנו קצת נתגעגע אליו. אל תהיה בטוח בזה בכלל. אני חושש שכן. אני חושב שכן. אני כבר שומע, אתה יודע, השגריר של ארצות הברית כבר כתב שהוא קשקוש, אתה אומר. איזה פקיד כתב את זה בוואטסאפ. ישראל וגזה ועזה וטוב. נמחק. אני חששתי קצת, אני חושש. הלוואי ואני טועה, אתה יודע, הלוואי ואני אתבדה. אבל כמו הוא לא היה, הוא היה באמת על סף המושלם למדינה שלנו, לאנשים שלנו. אנחנו הולכים להתגעגע אליו, לדעתי קשות. תכף קרי יבוא וכל אלה עוד פעם, יחזרו כל הדברים שהיו פעם, ויתחילו לחצים. לפחות הבעל של הנשיאה, של סגן הנשיא, של סגנית הנשיא, הוא יהודי, לא? כן, כן. אז יש... יש, יש צ'אנס, יש צ'אנס. אנחנו שם, גם אנחנו שותפים. מה שאותי מפתיע, שיש אנשים אמיתיים, בשר ודן שנושמים, ישראלים יהודים, ששמחים בלכתו של טראמפ. ואת זה אני לעולם לא אבין.
לעולם לא יבין. כי זה באמריקה, זה חלק מן ה... זה חלק מן הבון טון, זה הצד הנכון. בואי נראה, זה סיפור לתוכנית אחרת מלאה. יש צד נכון ויש הצד שאיננו נכון. מה נכון, לא נכון, יותר טוב מזה, מה אכפת לי? לא, על אמריקה, יש הצד הנכון, הצד הנאור, ובואי נראה, אנחנו נכנסים פה לשיחה שאינה מן העניין. יצאו כבר מהתוכנית הזאת, מהפעם הזאת כבר יצאו שתי תודות, אתה יודע? אביב גפן וטראמפ, וואו, עוד אחד חסר. איזה חיבור, איזה חיבור. בוא נעשה שלישייה, ואני מודה לך. אני מודה לך גם. בסדר, עוברים לדבר הבא, בבקשה. ואני אישית, בלי נדר, מתחייב, בזאת השם, אחרי הבחירות מיידית, לא לפני, להביא את גדעון סער, ידידי, ואת נפתלי בנט, ידידי, להביא אותם בצורה הכי מכובדת שיכולה להיות, להחזיר אותם בחזרה לתוך מחנה הימין. לא אצטרף לממשלה בראשות נתניהו. אני חושב שהוא לא טוב למדינת ישראל. אני לא אמליץ על נתניהו, לא נמליץ על אף מפלגה אחרת, אנחנו נמליץ על ימינה ועל נפתלי בנט, נקודה. אני רוצה להתחיל, אני רוצה להתחיל. שואל אותי למי אני מאמין? אני. למי אני מאמין? אני מאמין לדרי. שמענו שלושה אנשים עכשיו, נכון? שמענו את גדעון סער שאומר, הוא לא יהיה ביבי. שמענו את בנט שאומר, אני לא אצטרף. הוא לא אמר אצטרף, אני לא אמליץ עליו. ודרי, שהוא פוליטיקאי, שוב, לא המקום הראשון, כי זה לא ניקח את המקום הראשון למאסטר, אבל אחריו הוא מספר שתיים בעיניי, וכפוליטיקאי הוא אחד מהמנוסים והידועים בעיניי, אחרי הקודקוד, ואם הוא אומר דבר כזה, מניסיונו, אני יותר מאמין לו בנכות, בצורה השלווה שהוא אמר את הדברים, מאשר הפרסומות והבחירות שאמרו שניים אחריו. זה לא, לפי דעתי, אני חושב, קודם כל, אני מסכים איתך, אני גם, אבל כן, מסכים איתך. אבל אני חושב שזה לא, זה לא הראייה פוליטית של פני הדברים, אלא זה, זה שהוא, שהוא מכיר את ה... מכיר את המטריה. הוא מכיר את המטריה. אין למילה, למילה הנאמרת, שלא לדבר להבטחה הנאמרת, של ה-read my lips, כמה שפתיים כבר קראנו, כמה שפמים גילחנו, שהתהפכו וכבר נהיו, אתה יודע, הלכו לאחור שפתיים. לכן הוא אומר את מה שהוא אומר, אתה מבין? אבל אני לא... כל מילה שנאמרה, כל הבטחה שהובטחה, אנחנו הגענו, אני מדבר כציבור, הגענו לחוסר אמינות מוחלט. אנחנו פשוט לא מאמינים לכלום. למה אני אומר אנחנו? אני, אוקיי? לא מאמין. עכשיו, הסיפור הוא של הבחירות, אלה פה העניין של הבחירות. העניין של הבחירות הוא כזה. אני רוצה לשאול, מה יכול, איזה דבר היום הוא יהיה, יתבצע, יעלה רעיון, שלא יאמרו עליו, זה בחירות. משהו. המים האלה שעכשיו אני שותה, זה, תשמע ממני, יש פה כוונה, זה בחירות. ולכן אני ממש לא מבין, אמרו ככה, אמרו האמירויות, מה הפקע האמירויות? הרי אנחנו, הרי הם, אין לנו גבול איתם בכלל. זה משהו של בחירות, משהו של בחירות. הסגר הוא סגר פוליטי, הסגר הוא גם פוליטי. הסגר, לא, החיסונים, מה אתה מביא בכמויות כאלה? בחירות. בחירות, זה בוודאי בחירות. עוד כמה כסף שלמת על זה. זה לא רק זה, זה לא רק זה. זה גם, זה גם, זה גם ניסיון. אנחנו כולנו שפנים. עכשיו, מה אתה אומר בכל זאת? הביאו בחודש, חוסנו 1,500,000. מה אתה אומר על זה? אז אתה אומר... יותר מ2 מיליון כבר. זה מוצלח, 2 מיליון כבר, עוד יותר טוב. זה מוצלח, אבל זה... זה נוגד את הדמוקרטיה, אתה יודע, המכון הדמוקרטי כבר יצאו עם זה. עכשיו, אנחנו פתוחים לחברת פייזר, פתוחים לגמרי, הם ידעו, הם ידעו כמה נוגדנים יותר יש לי מיד ימין, מיד שמאל. אתה מבין? הם ידעו את זה עליך. עליך, ידעו, אתה עברת את זה כבר. בוודאי, הם ידעו, כי יש להם עכשיו את כל הנתונים. ושוב, מדברים ערבים אחרים, זה הכי בחירות. CSU, זה בדיוק. אנחנו מחכים לשיתוף הפעולה הזה, אנחנו מחכים 100 שנה. 100 שנה אנחנו מחכים לדבר הזה. בחירות, בוודאי שזה בחירות. אנחנו מחכים לזה שהם, או חלק מהם, יבוא ויאמר, אני רוצה
להסתכל כציבור על הארץ הזאת כארץ ישראל, ולא עם מחשבות על המדינה הפלסטינית. הארץ שבה נולדתי, נולדו אבותיי, ואני רוצה פה לחיות את חיי. פעם ראשונה אנחנו שומעים נעימות כאלה. פעם ראשונה אנחנו אומרים, אנחנו מוכנים, אנחנו מאוד מאוד רוצים. בחירות. אז עכשיו אני בא ואני אומר לך, אם אני יכול לנסוע לדובאי חופשי, אני יכול לנסוע למרוקו חופשי, אני יכול לקבל חיסון הרבה מהר יותר מכל ארץ שבעולם. אם אני עכשיו רואה שפתאום משהו שייחלתי לו בכל מאודי קורה, וזה גם בחירות, אז שזה יהיה בחירות. מה אכפת לי? מה אכפת לי? אני יוצא נהנה מזה. אני יוצא מזה נזכר. מה אכפת לי שזה... אתה יודע מה? גם הבחירות שעכשיו עושים, זה גם בגלל בחירות. אלה שנכשלו בפעם הקודמת, אנחנו יוצאים לבחירות חדשות. תעצור פה, אנחנו 60 יום לפני הבחירות, ויש רגע, זה כבר חוקי. אסור לך לדבר על בחירות, כי אז אתה עכשיו עובר ברגע זה על התעמולת בחירות. אתה תראה את הרעיונות של יומיים לפני הבחירות, כשהפוליטיקאי אומר, הוא רמאי, הוא גנב, הוא מטורף, הוא זה, ויושב המראיין ואומר, רגע, עצור. אחרי שהוא שמע, לא, נתן לו לומר את הכל, אסור לנו להיכנס לתעמולת בחירות, בבקשה, והוא יגיד, סליחה, באמת, okay, סליחה. אבל אחרי שהוא נתן את כל משנתו. כן, את שפך את הכל. הוא יכול להיות שמה שעושים עכשיו זה גם עכשיו לא בסדר? כל רעיון כזה הוא אסור מן הטעם של הבחירות, אבל זה שטויות. אני חושב שמאז... זה משהו שחוק מימי המנדט. הרשתות החברתיות וכל מה שקרה לאחרונה, כל הסיפור הזה של בחירות לא בחירות, כבר זה בדיחה, זה כבר אנשים לוקחים משהו של פעם, אי אפשר לעצור את אנשים לדבר על מה שהם חושבים, גם אם עוד חודשיים יש בחירות וגם אם עוד יומיים יש בחירות. אבל בואו נעבור לקטע הבא, בבקשה. אנחנו לא יכולים לאפשר מצב שבו ארגונים שמסיתים נגד חיילי צה"ל, שמבזים אותם, או שמבזים את ערכי המדינה, או קוראים למדינת אפרטהייד, ייכנסו אל תוך מערכת החינוך, ולפיכך אני הנחיתי את מנכ״ל המשרד, את מנהלי המחוזות, לעצור כל כניסה של ארגונים מהסוג הזה אל מערכת החינוך. טוב, הוא מדבר על ינץ, ארגון בצלם מגיע לבתי ספר לדבר איתם על, על האג'נדה שלהם, לחנך את הילדים, שיהיו מוסריים. מה אתה אומר? מה השאלה? השאלה, אין פה שאלה, יש בית ספר ריאלי, בית ספר ריאלי, מזמין ארגוני שמאל בצלם, מדבר עם התלמידים. נכון, צריך כך לעשות. צריך לתת לתלמידים מגוון של שאלות, ואני מצפה לכך שאחרי שמי זה בצלם יצאו, ייכנסו חבדניקים פנימה לבתי הספר, וירצו את משנתם. אם זה ככה, שייכנסו חבד... כל הציבורים... אז אם אתה פותח את זה לאחד, תפתח את זה לכולם. תפתח לכולם. אם אתה לא יכול... גם בן גביר יבוא לדבר איתם. כולם. אוקיי. כולם. זה הכל. או שתפתח, או שלא תפתח. אבל אתה לא יכול... אבל מנהל בית ספר ביודעין, שיודע שזה אסור, לפחות כרגע, יכול להיות שאתה תפתח פה איזה חוק חדש, שאומר, תפתחו לכולם, כרגע זה אסור להזמין. אתה באמצע סגר, אתה יודע, באתי, היו פחקים בדרך לפה, בסקר הזה שבאתי. על איזה איסור אתה מדבר? יש איסור. משרד החינוך אסר על מנהלי בתי הספר להזמין את בצלם לבית ספר. ומשרד הבריאות עשה סגר על ארץ ישראל. תגיד, תיסע ברחוב בחוק. אתה אומר מה, אז אין טעם בחוקים. נכון. אין טעם בחוקים. אוקיי, מפה מתחיל... שהנכד של אומר לו, שאומר לו, נודיע לך ראש הממשלה, לא אמר לו ראש הממשלה, אני לא יודע, בוודאי הוא קרא לו גם ביבי או ביב. אני אגיד לך איפה זה פוגש אותי שהאנשים בצלם באים לבתי הספר. מה זה הזכיר לי? לפני שנה בערך, אתה יודע, הילדים שלי לומדים בבית ספר חרדי, לומדים גמרא, הם דוסים. לפני שנה הגיעה אליי דודה שלי, אני צריך להגיד שהצד של אמא שלי, בכלל המשפחה שלי, אבל בטח הצד של אמא שלי רואים בזה כדבר איום ונורא. וגמרא ותורה ובכלל קדוש ברוך הוא, זה מין חבר דמיוני שחבל להתעסק בו. ואז יום אחד אני בא לביתה, ודודה שלי, שאני מאוד אוהב אותה, מגיעה אלינו, ויש לנו בית כזה שהייתי במטבח והיא ירדה למטה, ופגשה את הבן שלי בזמן שאני לא הייתי שם. ואמרה לו, תקשיב. אין לקדוש ברוך הוא, זה הכל קשקוש, זה סתם דמיון, כן? זה אגדה, כל הגמרא, זה סתם, אתה מבזבז את הזמן. עתיק מהורים שלך, תעזוב את זה. והוא סיפר לי את זה, כמובן, ואני מאוד כעסתי.
אין לי בעיה שידברו איתי על זה, אם יש אלוהים או אין אלוהים. אין לי בעיה שידברו איתי על למה גמרא ולמה לומדים. אני יודע להתמודד עם זה מצוין. שבאים לילד קטן, שהוא בן 8, ואמרו לו, יש שהוא שומע ולומד איזשהו נתיב, והולך עם הרים שלו בדרך מסוימת, ואז בא מישהו מבצד ומתחיל להתווכח איתו, אם יש בורא, אם אין בורא לעולם, ומתחיל... לא, אתה מדבר על גיל אחר, אתה מדבר על גיל שכבר הוא בדעתו, בריאלי, או איפה זה. אני אומר שוב פעם. איזה בית ספר, אתה מדבר על ילדים, בוגרי תיכון. אני לוקח אדם שהוא... אתה מעצב אותו עד גיל 18. אתה מעצב אותו. אם אתה בא אליו בגיל 16-17, ואין לו את הנתונים, תראה, אם יגידו, בוא, אני מבקש מצלם שיבוא אליי הביתה. שבוע אליך, שדברו עם מירית לינור הביתה, שנעשה חוג ביתי בינינו, אני אשמח לשמוע את דעתם, כי יש לי גם, אני יותר שלם כדי לדעת מה גם מה להגיד ומה לענות, אם יש משהו שלא נראה לי נכון. ילד שהוא עדיין גדל, שהוא עדיין עוד בגיל הטיפש 16, הוא לא יכול לעמוד מול המידע, ולא יכול לענות ולא יכול להגיב למה שאומרים לו, ולכן זה קצת לא כוחות, זה לא כוחות. 16, 17 היום. זה לא כוחות, זה לא מאוזן. עוד שנה וחצי הוא יטיס מטוס. לא, זה לא מאוזן. ילדים בגיל הזה מבינים מאוד, זה הפחד, שהם מפחדים שהם ישמעו וישוכנעו, ולכן אני אומר, הגיל הזה שומע, מפנים ופועל על סמך זה, אבל כל עוד זה צד אחד ומגמה אחת, זה רע. שיפתחו לכולם. ושהילד הזה ששמע את שוברים, מי? שוברים שתיקה? בצלם. בצלם, שמע אחרי זה חבדניק שסיפר לו על ארץ ישראל. שמע אחר כך הציונות... אבל אז תגיד שזה הדתה. הציונות, ששנה אחר כך הציונות הלאומית. אז זה אוקיי. הדתה, אז זה הדתה. אם יבואו לבצלם, תגיד שזה הדתה, זה לא בסדר. הדתה יש בצד הזה יותר. יותר, הם יותר חרדים מהחרדים של, ששלח את ראש הממשלה לאן שהוא שלח. תגיד את זה. הם יותר חרדים. בצלם. כל ארגוני השמאל. כל אלה שצועקים הדתה, הם צועקים הדתה ברעיונות שלהם ובמגמות שלהם, והם יותר חרדים מהחרדים האלה שאנחנו קוראים להם חרדים. עם זה אני מסכים איתך לכל מילה. תודה רבה לך, אני מאוד שמח. זה... אני חותם גם. שבת שלום. לא, לא סגרנו. יש עוד דבר אחד, בבקשה. עולה נפש, עולה נפש, פרצו את בית הכנסת. הללו את בית הכנסת, בית הקודש. איך אנשים מסוגלים לעשות כזה דבר? להלל בית כנסת, לזרוק ספרי תורה ברצפה. מה זה הדבר הזה? לא מספיק אלוהים, אתה לנו את הקורונה, מה זה? למה ככה? למה? בית השם. לא מספיק אנחנו בחוץ. לא מתפללים. למה ככה? להרוס בית כנסת. למה? לא יודע מה להגיד. לא, לא יודע מה להגיד. אתה מסתכל עליי כאילו, איזה דעה? אני קודם כל לא יודע מי עשה את זה. מה זה? מי זה עשה? אומרים כל מיני אנרכיסטים, אנשים מטורפים, אולי ניאונאצים. לא יודע מי עשה דבר כזה. מי יכול, אני לא מאמין, לא יכול להאמין שיהודי, יכול לעשות דבר כזה, אני לא חושב. יהיה בדעותיו אשר יהיה. אדם שפוי לא יכול לעשות דבר כזה. זה מסוג המראות שאנחנו לדאבון לב ראינו הרבה ועדיין רואים בארצות אחרות, בארצות שאנחנו לא בעלי הבית. אוקיי. אז אנחנו גם גרים שם כדייר משנה, ושלא כך אוהבים אותנו, אבל בארץ ישראל זה נשמע... משהו הזוי, ביזיוני מן הדרגה העליונה, בושה וחרפה שזה יכול לקרות. אני גם מעלה בדעתי, אתה יודע, אני נסחף אל מקום שיש שם ספר תורה שהוקדש לאיזה בחור. בטוח שיש, תמיד יש כזה. שנלחם, חרף את נפשו, נהרג על, על, על קדושת הארץ ועל זכותנו כאן, ועל הזיקה שלנו לכאן. אז לא יודע, אלי, זה דבר כל כך נורא. שאין מה להגיד, אין מה להגיד. זה בפעם היחידה שאני מתעצבן שאין לי יעד לבוא ולומר לו ולהטיח בפניו דברים, כי זה משהו שהוא נעלם, אתה לא יכול להיות מי זה. המשטרה מחפשת כיווני חקירה, ויש כאלה שאומרים, לא יודע שזה קיים, שיש גם פה איזה קבוצה של ניאו-נאצים שעשו את זה, ואני לא שמעתי שיש בארץ. אם יש כאלה בארץ ישראל שמסוגלים לעשות כזה דבר, הלוואי שלא יהיו פה בארץ הזאת, כי זה... כי זה ממש... נורא. ממש לא ראוי. נורא. שיעברו מפה למקום אחר. אוסטרליה, הם מחפשים אנשים. דרך אגב, אנחנו לקראת פרשת שבוע, פרשת בו. מה אתה אומר? אני לא, אני יודע שאתה יודע את זה. וואו.
ואני, זה המשך המכות, אני חייב לציין מכה אחת שתמיד פתחה את ליבי, מכת חושך. דווקא מכל המכות, החושך היא המכה שמדברת עליי, והיא מופיעה עכשיו בפרשה הזו. ולמה זה מדליק? כי אני חשבתי כילד שקדוש ברוך הוא עשה חושך כזה, ואצל היהודים היה אור, ואצל המצרים היה חושך. שזה נכון, זה הפשט של זה. אבל הסבירו לי שהחושך הוא לא חושך רק פיזי, החושך הוא שאף אדם לא ראה את רעהו. שאדם כל כך התעסק בעבודה שלו, בעצמו, באגואיזם שלו, הרעה שלו, החבר שלו, כל הצרות שלו זה היה... אני יכול להגיד משהו מאוד חשוב שממש בא לי עכשיו. בבקשה תגיד. ישעיהו אומר, אוי האומרים לחושך אור ולאור חושך. וזה מזכיר לי את השיחה הראשונה שניהלנו פה, בבקשה. עם אנשים שמחליפים את קדושת החיים ב... ב, ב אז חושך לאו דווקא זה... בריקודים בחתונות. אני יודע שזה חריף מה שאמרתי, אבל זה בדיוק מה שהם עושים. הופכים אור לחושך וחושר לאור. הופכים את סולם הערכים הראוי לבני אדם. אז חושך באמת, הוא לא רק פיזי כמו שאתה אומר, אולי זה גם חושך שאתה לא רואה את הריאה שלך. אתה לא רואה גם מה הצד השני של עם ישראל... או הצד שלך גם חושב, אתה חייב לראות אותו גם. אם לא, אתה חי בחושך. אני לא רואה את המצוקות שלך כחבר שלי, אני בחושך. אם אני חושב רק על עצמי, אז אני בחושך. זה לא חושך פיזי. אתה מסכים לזה? אני מסכים. אם אני רואה נכד שלומד ושולח את הסבא שלו לבית העלמין, ואת הסבתא שלו, ואת האבא שלו, ואת האמא שלו, אז אני לא חושב שהוא שרוי באור. גם אם יש לו אור תורה. אני חושב שהתורה, כתוב עליה, דרכי הדרכי נועם ונתיבותי השלום, נכון? זה משהו על התורה? ברגע שהתורה היא כבר לא דרכי דרכי שלום. תורה זה חיים, תורה זה חיים. לא כשלומדיה גורמים לכך שיהיה מוות. טוב, מה אתה עוד רוצה יותר לשמוע? מה יהיה בשבוע הבא? מה אתה אומר שיקרה שבוע הבא? ביבי. זה goes without saying, זה כבר 12 שנה, 16 שנה ככה. תגיד לי מה יקרה השבוע הבא, לא קשור לביבי. הוא אמר לך, אגב, עכשיו קיבלתי הודעה, שעוד שבועיים פותח את כל המופעים. ואני לא צוחק, אני אומר את זה כי... אני אומר, עוד ידיעה חמה מרגע זה, אולי הוא פותח עוד שבועיים, אז אולי אתה תהיה בעצם בין צרפה בעוד שבועיים. יש הבדל אדיר בין הוא אמר שהוא פותח... הוא מתכוון. לבין אולי. הוא מתכוון. לבין אולי. אני אומר שאני חושב... אני במרץ, מרץ של השנה הקודמת, מרץ, שמעתי, אנחנו נפתח את הפארקים. שם הם אמרו, אבל הם התכוונו לזה. הם רצו מאוד. זה לא בידיהם. זה בידי הקורונה, בידי המוטציה. זה בידי המוטציה, אבל אתה לא יודע איזה. אם זה האפריקנית, אם זה האנגלית, אם זה האוסטרלית. אז יש חדש. יש מוטציה ישראלית, וריאנט ישראלי, בחיי, כחול לבן. יש. ובשבוע הבא, הנה זה מה שרציתי להגיד לך, ואתה לא הספקתי. תוצרת הארץ. שבשבוע הבא אנחנו יכולים לדבר על הווריאנט כחול לבן. אל תגיד, אל תיכנס לפוליטיקה. לא, זה לא פוליטיקה. אתה אמרת, מוטציה כחול לבן. אל תגיד את זה. תגיד תוצרת הארץ. יהיה וריאנט תוצרת הארץ, ועליו נדבר שבוע הבא. וריאנט ישראלי, כך הגדירו אותו, וזה בשבוע הבא. תודה שהייתם איתנו. נתראה ביום חמישי, ב-10 בלילה בשבוע הבא, להתראות.